שלום רב, אנחנו בפתח מוזיאון ינקו דדה, אנחנו במרכז כפר האומנים עין הוד, הכפר שאותו ייסד והקים האומן מרסל ינקו. זה המוזיאון שקרוי על שמו, וזה הבית הפרטי שלו שבמרכזו הסטודיו. בוא ניגש. אנחנו נמצאים בחלל המרכזי בבית של מרסל ינקו. החלל הזה מחולק לשני חלקים. בצד הזה הסטודיו המקורי של ינקו, בצד הזה חדר המגורים וחדר השינה. כן, היו פה שתי מיטות סוכנות לינקו ולאשתו. חדר המבוא הוא החדר שבו גרה הבת. כשאנחנו ניגשנו לנסות לשקם את הסטודיו, לשחזר אותו, מה שהיה לנו מצד אחד חפצים מקוריים של ינקו מהעיזבון, שלמזלנו המשפחה באמת שמרה על כל הדברים שלו, על הפלטה, על שפופרות הצבע, על הציורים שלו, על קנה הציור, הכל היה שם, והיו לנו צילומים בשחור לבן. עכשיו, קצת קשה לשקם מצילומים של שחור לבן, מאחר וגילינו שהקירות היו מחופים באיזשהו צורות עגולות שלא ידענו מה צבען, ובין לבין גם היו ציורים של ינקו. עכשיו, נאלצנו לבקש עזרה. האנשים שעוד הכירו את ינקו מייסדי הכפר לא כל כך יכולו להגיד מה היה הצבע ומה היו הציורים, ואז קראנו לשי פרקש, שהוא המומחה בארץ לנושא של שיקום, חשיפה, שחזור ציורי קיר, והוא עבד פה הרבה זמן. כשהוא הגיע פעם ראשונה הוא הביא את הסכינים הכל כך מיוחדות שלו, וגילח וישר אמר לי, זה כחול, דגם את הצבע כדי כמובן לשחזר אותו, אבל אחר כך הסתובב פה בבית ואמר לי, תקשיבי, כל הקירות החיצוניים אבודים, נעשתה פה איזושהי פעולה שהרסה את כולם, אבל כל הקירות הפנימיים, הציורים השתמרו. ואז התחלנו באמת בתהליך ארוך של החשיפה והשיקום. עכשיו, חשיפה זה נחמד, מקבלים את הדבר. שיקום אתה צריך ממה, ופה יד אלוהים, אלי שאלתיאל, שעבד לצידו של שי, צלצל אליי לילה אחד ואמר לי, תקשיבי, יש לי תגלית יוצאת מן הכלל. בארכיון שפילברג יש סרט על עין הוד, ובתוך הסרט יש 59 שניות של ינקו בתוך הסטודיו, ויש איזו שטיפה של הקירות, ואפשר לעשות שחזור מהקירות. ובאמת, הקיר של הנשים העירומות, הצורה, השם דדה על הקשת פה, וגם הצבעוניות שלא היינו בטוחים בה, כולם נמצאים בסרט, ועל פיהם באמת עשינו את תהליך השימור. עכשיו, זה מעניין כי זה תהליך מתמשך, כי למשל החלון שהוא דרך אגב גריד מודרניסטי, שיינקו שהיה מודרניסט, פתח, כן? הוא כמובן תוספת מאוחרת בין הקשתות ובין הארכיטקטורה הערבית, אבל החלון הזה היה לנו צילום עד קצה החלון, ואחרי כמה חודשים פתאום מצאנו צילום שאפשר לנו להמשיך בשחזור, ולמעשה גם היום זה סיפור שנמשך. כל פעם שמגלים איזשהו צילום עם חלק נוסף, זה מאפשר לנו לעשות שחזור של חלקים שעדיין חסרים. עכשיו, בחדר המבוא, שוב, הצלחנו לשחזר שני קירות. והסיפור שמעניין, משום שבעצם עשינו מחקר גדול בשביל מה לכל הרוחות ציירו פה על הקירות. ופה מה שגילינו זה שבשנים הראשונות של עין הוד, כן, החל בעצם משנת 55, כן, שנתיים לאחר הייסוד, החלה סדרה של נשפי פורים. זה היו נשפים שכל הבוהמה וכל
האנשים הכי חשובים מהמדינה, כולל הנשיא וראש הממשלה, הוזמנו והגיעו, וזה התקיים בגלריה המרכזית, בבית התרבות המרכזי ובבתים הצמודים, וביניהם גם הבית של ינקו שנמצא ממש במרכז הכפר. ולצורך הנשפים האלה הייתה ועדה, אני מצאתי פרוטוקולים בנושא, וכל שנה היה איזשהו נושא. עכשיו, בשנת 56' הנושא היה דאדה, ולכן בחדר המבוא יש את הראשים של המייסדים של תנועת דאדה, שיחד עם ינקו הקימו אותה, כן, יש שם את ז'אן ארפ, ויש את ריסן צרה, ויש אפילו כיתוב בכתב היד של ינקו, ובגדול רבולוציון דאדה. בנשפים אחרים, למשל בשנת 63 היה נשף, שבגלריה המרכזית יש תיעוד שכולו היה, תסלחו לי, ראשי ישבן, וזה אולי מסביר את הראש ישבן שנמצא פה על הקשת. ככה ששוב, הבית מלא חפצים מקוריים, סיפור מקורי ותהליך שנמשך ונמשך עד היום. מפה נצא החוצה, נלך כמה מטרים וניכנס למוזיאון ינקו דאדה, בואו אחריי. ברוכים הבאים לתצוגת האוסף, שמוקדשת כמובן למרסל ינקו. התצוגה מחולקת לשני חלקים, מימיני התקופה הקדומה, ינקו באירופה, משמאלי, ינקו בארץ ישראל. מרסל ינקו נולד ב-1895 למשפחה יהודית, הוא היה מוכשר כבר מילדותו, יש לנו פה באוסף עבודות שנעשו כשהוא היה בן 15, 16, 17. ב-1914 הוא נשלח לציריך ללמוד אדריכלות, ושם ב-1916, באמצע מלחמת העולם הראשונה, הוא נותק ממשפחתו, הוא בעצם חיפש לו מקורות התפרנסות, והגיע לקברט וולטר, קברט אומנותי שהוקם שם על ידי קבוצת גולים, שמאוחר יותר הפך לתנועת דאדה, אותה תנועה נועזת, שבאה לקעקע את יסודות הבורגנות, את יסודות האומנות, ובעצם לבוא כנגד זוועות המלחמה. חשוב לציין שמרסל ינקו הוא האמן הישראלי היחיד שהיה שותף בהקמתה של תנועת אומנות ששינתה את פני האומנות המודרנית, וזו הסיבה באמת שהוקם הבית הזה והמורשת שלו. עכשיו, ינקו, תנועת דאדה, הוא היה שותף בכל המיצגים והאקטים והתערוכות וכתבי העת. מאוחר יותר, בראשית שנות ה-20, לאחר הפסקה בצרפת, הוא חזר למולדתו, לבוקרשט, ושם הוא עבד כאדריכל, ויחד עם אחיו ג'ול, הוא הקים כ-40 בתים בבוקרשט, ומחוץ לעיר גם, ברחבי רומניה. הוא, כפי שאמרתי, לא היה בכלל מודע ליהדות שלו, ורק בראשית 1941, באמצע מלחמת העולם השנייה, לאחר פוגרום בוקרשט, ינקו פתאום גילה מה זה להיות יהודי באמצע השואה, ואז הוא עושה את הדבר החכם, לקח את משפחתו ועלה לארץ ישראל. מפה אנחנו עוברים לחלק השני, ינקו מגיע, אדריכל ידוע, בהתחלה הוא עבד בעיריית תל אביב, אבל מיד לאחר מכן, בעצם יותר לכיוון סוף שנות ה-40, הוא החל לעבוד במחלקת מחקר וסקר של משרד ראש הממשלה, והוא היה אחראי על תכנון פארקים. וככה הוא טייל בכל מיני מקומות, ואנחנו צריכים לזכור שהייתה אז מגמה של נלבישך בשלמת בטון ומלט, בעצם על גבי ההריסות של הכפרים הערבים, לבנות יישובים חדשים. ינקו היה אומן מודרניסט, כן, הוא הגיע מהסגנון הבינלאומי,
הוא ראה את החורבות של הבתים הערבים והתאהב בהם, ובעצם המלחמה שלו החלה ביפו. החלק היום המשוקם והמשוחזר של יפו עתיקה הוא הרבה בזכותו של יפו, הוא לא היה לבד, הוא הביא איתו אומנים נוספים. ולאחר מכן הוא עבר בנקודות נוספות, גם בעכו, גם בבית שאן, ברמלה ובעוד מקומות. ואז הוא הגיע לכפר נטוש, עין חוד, בשיפולי הכרמל. הוא הגיע בשלב שכבר החלו להרוס את הבתים, ואז הוא שוב בא, מאחר והוא היה עובד משרד ראש הממשלה, הוא העלה את הרעיון לעצור ולשקם את המקום. ואז אמרו לו, בסדר, אין בעיה, אנחנו נאפשר לך את זה, אבל אתה חייב להביא גם תושבים למקום. זאת אומרת, רק לשקם אי אפשר, הייתה אז בעיה של מסתננים, ואז היו כמה רעיונות להקים איזשהו כפר נופש, להביא עולים חדשים, אבל לא היו פה תשתיות, המקום היה הרוס לחלוטין, ואז ינקו עשה את הדבר הפשוט שהוא ידע, הוא הביא את החברים שלו, פרסם מודעות באגודות הציירים בחיפה, ירושלים ותל אביב, והציע לאומנים לבוא ולרכוש את החורבות ולשקם אותם. ובאמת, בקיץ 1953, בדיוק לפני 70 שנה, נוסד הכפר, וכמובן ינקו הקים במרכז את הבית שלו, שעדיין קיים משוקם. אנחנו השנה מציינים שני תאריכים, 70 שנה לעין הוד ו40 שנה לייסוד המוזיאון, שנוסד כאמור ב-1983. ינקו היה כבר די מבוגר, הוא זכה להיות בפתיחה של המוזיאון ממש 10 חודשים לפני מותו, עדיין היה מלא חיים, הסתובב פה, גם העיצוב של המוזיאון נעשה בשיתוף פעולה איתו, והרעיון מאחורי המוזיאון הוא בית ליצירות, לרוח הדדה, וגם לאומנים שיוצרים ברוח של הדברים שיאנקו האמין בהם, פעל ויצר כל ימי חייו. מפה נרד קומה לחלל התערוכות המתחלפות, בואו אחריי. אנחנו נמצאים בחלל התערוכות המתחלפות, בתערוכה ינקו ללא מצרים. זו תערוכה שהגיעה מרומניה, שהייתה חלק מתערוכה גדולה שנעצרה בשיתוף פעולה איתנו לפני שנה בדיוק, בבוקרשט, ובמסגרתה בעצם עשינו השוואה בין הפרק הרומני ביצירתו של ינקו לבין הפרק הארץ-ישראלי. במסגרת אותו פרויקט נעצרה תערוכה שעסקה בפרק של האדריכלות של ינקו, הפרק שבו ינקו בעצם בנה את אותם 40 מבנים ברחבי רומניה. התערוכה שהיא כולה תערוכה של צילומים וטקסטים, כוללת תיעוד של 34 מתוך אותם מבנים, עם הרחבות בפרויקטים מאוד חשובים, כמו למשל חוף ים מלאכותי שיאנקו עיצב במרכז בוקרשט. זה אחד הפרויקטים הגדולים באירופה והידועים שקיים עד היום, הוא קיים אבל הוא כבר לא פעיל. ותיעוד של הבתים, תוכניות שלהם, תפנימים שלהם, והרבה אומנות מסביב. זה יכול להיות למשל סקיצות שיאנקו עשה, יצירות אומנות של בני תקופתו, או כל מיני צילומים אומנותיים של פרטים מתוך הבתים, חלון עגול שמאוד ינקו מאוד אהב את החלונות העגולים, או קטע מתוך איזשהו מבנה. כולם ביחד מספרים את הסיפור של ינקו האדריכל והאומן ברומניה. התערוכה הזאת מסכמת את יצירתו האדריכלית של מרסל ינקו בין שתי מלחמות עולם. מה יש לנו עוד בחלל? יש לנו את הבור, אנחנו המוזיאון היחידי בעולם עם בור מעשה ידי אדם, בור שנעשה על ידי קבוצת אומנים, וכרגע משמש אותנו גם כחלק מהתערוכה הנוכחית. וגולת הכותרת היא המעבדה שלנו, שבה כל אחד יכול להיות אומן דדאיסט.
בואו נלך ונהיה דדאיסטים. ברוכים הבאים למעבדדה שלנו, מרחב היצירה החווייתי שלנו. פה תוכלו ליהנות ממספר רב של תחנות ולהיות לשעה קלה אמני דדה. יש לכם פה אפשרות לעשות דיוקן מחפצים, להתחפש, לעשות איזשהו מיצג לכל המשפחה. תוכלו לעשות אנימציה, לעבוד עם קולאז', עם אסמבלאז', עבודה עם חפצים, עם רדי-מייד, וליהנות משעה דדאיסטית קסומה. לסיום, אנחנו נחזור לראיה, לנקודה האחרונה שלנו בסיור המצולם. לסיום, אנחנו נמצאים בגן מדי ינקו, הגן שצמוד לקיר המוזיאון, ופה יש לנו פריט ייחודי, זה קטע מחומת ברלין. אנחנו ב-1992 ערכנו תערוכה מהמוזיאון צ'ק פוינט צ'ארלי בברלין, שעסקה בכל הנושא של המאבק של תושבי ברלין, של תושבי מזרח ברלין כמובן, לחופש, הם היו מאחורי גדרות. זה הגדר בעצם שתחמה אותם, החומה הגדולה, אנחנו יכולים להתרשם מהגובה שלה, מהצילינדר למעלה שמנע אפשרות לקפוץ. ומה שמעניין שהחומה הזאת הייתה בעצם לוח ציור ענק שעליו התושבים ציירו. אנחנו קיבלנו את זה מתנה, אנחנו אחד המקומות, הרי השרידים של החומה פוזרו בכל העולם, ולנו יש פה קטע, וחשוב לנו באמת שבין כל הפסלים שמפוזרים פה בגן ובכלל בכפר, נמצאת גם יצירת אומנות אותנטית, שמספרת באמת על מלחמה לחופש, שזה גם חלק מהמהות של תנועת דדה. אתם מוזמנים לצאת, לסייר בסמטאות הכפר, לראות את הפסלים, גלריות, וליהנות מחזונו של מרסל ינקו. להתראות.